זה היה רצח אלים במיוחד, אחת הזירות האכזריות ביותר שראו חוקרי משטרת תל אביב בשנים האחרונות. זהו טף, צעיר בן 19 מחולון. אתה רוצה להגיד משהו? סליחה? לפי כתב האישום החמור שהוגש נגדו היום, בחודש שעבר הוא תכנן וביצע את הרצח של יעקב כהן בן ה-61, עובד ותיק ומסור בזרוע העבודה של משרד הכלכלה, שהתגורר בדרום העיר. כחודש לפני הרצח הכירו השניים. כהן, כפי שמספרים הקרב, היה דואג לאנשים צעירים ממנו במצוקה, וכך, גם במקרה הזה, הוא הכניס את טף להתגורר עמו. הבן אדם הזה המלאך. היה לו איזשהו מנהג שהוא כאילו גם שילם עליו בחייו. כל איזשהו צעיר שהוא ראה ברחוב, הוא שואל את הפתח עזרה, אתה צריך אוכל. והייתי כאילו מהיר על זה ואמרתי לו, חכה לעקוב ותקשיב. אתה לא יכול לפתוח את הבית שלך, בן אדם טוב, אתה לא יודע אם יכול לעולה לך ולפגוע בך. אלא שכשיעקב הבין כי הצעיר גונב ממנו, הוא ביקש שיעזוב. שבוע מאוחר יותר, טף יוצר קשר מחודש ומבקש להגיע וללון בדירתו לעוד לילה אחד. כהן נעתר, ובזמן שטף עושה את דרכו לדירתו, מצויד בסכין, הוא כבר מחפש באינטרנט דרכים לרצוח בלילי השירי היות. 20 בדצמבר, 7:15 בערב. הנה כאן, טף עולה עם אופניו לדירתו של כהן, 3 שעות ו-5 דקות יעברו והוא נראה בורח. בזמן הזה, בתוך הדירה, הספיק לסמס לחברתו ולאמו שהוא מתכנן לפגוע באיש, לחפש ברשת דרכים נוספות לרצוח, ובסופו של דבר, ליטול סכינים ולדקור את כהן שוב ושוב ושוב. הקורבן נמצא בביתו ללא רוח חיים, לאחר שנדקר מספר פעמים רב בראשו ובפלג גופו העליון. חקירה המאומצת שחוקרו בלשי היחידה הובילה תוך שעות ספורות לכיוונו של החשוד, בן 19 מחולון, שהיה בקשר בתקופה האחרונה עם הקורבן. בטרם יצא מהדירה הספיק טף להתקלח, לצלם את הזירה הקשה ולשלוח את התמונות לחברתו. הוא גנב את כרטיס האשראי של כהן, נפטר מהטלפונים שלו ושל הנרצח ונמלט לרמת הגולן, שם נתפס יממה מאוחר יותר. להגנתו אמר כי עבר פגיעה מינית, טענה שבפרקליטות היום כינו תפילת עלילת שווא למנוח. יש פה יותר מקורבן אחד, הבחור הצעיר שאותו אנחנו מייצגות, הוא צעיר שנפלט ממסגרות, התגלגל לחיים ברחוב התל אביבי ונאלץ בעצם לשרוד כשהוא מנוצל על ידי גורמים שונים, חזקים וגדולים ממנו. בחקירותיו טען טף, בגלל שכל החיים ירדו עליי, אמרתי אני אתפוס אחד שירד עליי ואני אזיין אותו. אם לא אותו, אני ארוג מישהו אחר כדי לסגור את הפינה שכל החיים אמרו לי כמה אני אפס. ואז פתאום נכנס לי ג'וק לראש ולא חשבתי על כלום. בית המשפט המחוזי בתל אביב העריך היום את מעצרו של טף עד להחלטה אחרת, ובאופן תמוע קבע ששמו של אדם שנאשם ברצח של אחר יישאר אסור בפרסום.